אנחנו באנו פתוח. מה עם גרמנים? מה שקרה, אלן זורקת? זורקת? אני לא כך זוכר את המילים, אבל אתה יכול לעזור לי? אוי, וואלה, אתה זוכר את כולם, אבל כן. יאללה, תעזור לי. מישהו יכול לעזור לו עם האקורדים, המילים? גרמנים. איזרקה את החסה, איזרקה את הקרוב, איזרקה את הלימה, כי היה כבר לקרוב. איזרקה את ה... אתה מסתכל במילים או לא? תכף, שנייה. זה פלפל. אילו, זה סיפור אמיתי, פלפל היא אף פעם לא זרקה, כי אני לא אוכל פלפלים. גמבה. מצאת? כן. היא זרקה את החסה. אני יודע, אני יודע. היא זרקה את הלחם! בגלל המשים! היא זרקה את הגבינה, היא אמרה שהיא שם משנות ה-60. היא זורקת, זורקת! מה שלא טוב! יום אחד גם אני, נכון, היא תזרוק גם אותי לרחוב. היא זורקת, זורקת! את מה שלא טוב! יום אחד היא תזרוק גם אותי לרחוב. היא זרקה את הוויסקי, אמרה שהוא זול. היא זרקה את הסנדוויץ' שהכנתי אתמול. היא זרקה את ה... טישר. נכון, למה? שאהבתי כל כך. שאהבתי כל כך. עכשיו הוא נהיה עוד סמרטוט. בעמיד ובא. היא זורקת, זורקת! אמא שלא טוב! יום אחד גם אמצרי את עצמי ברחוב. היא זורקת, זורקת! אמא שלא טוב! יום אחד היא תזרוק גם אותי לרחוב. היא זרקה את הסוודר כי היה כבר קטן, אמרה שהוא טוב בשביל ילד בגן. היא זרקה את הכסף שהסתלתי שנים, אמרה השטרות כבר היו ישנים. היא זורקת, זורקת את מה שלא טוב. היום אחד היא תזרוק גם אותי לרחוב. היא זורקת, זורקת את מה שלא טוב. יום אחד היא תזרוק גם אותי לרחוב. כבר לא נשאר לה הרבה זמן, צריכה להחליט. אוקיי.